נכון, יש קטעים שיוצאים דבילים? באמת, לכל אחד יש את הקטע שיוצא דביל, יש את הקטע שאנחנו לא שומעים אף אחד. מכירים את זה? זה דיסקוטק, כל הדיסקוטק מלא מוזיקה. אתה לא שומע אף אחד, אתה מנסה לדבר עם כל החברים שלך. מה העניינים? מה? ואמא שלך, מה? עכשיו, יש תופעה, פעם שלישית שאתה לא שומע בן אדם, סתם יוצא לך כזה. עכשיו, אין לך מושג מה הוא אמר לך, זה יכול להיות כאילו, מה העניינים? סבא שלי מת. או איזה בזה, זה בנים, בנים, איזה בזה שאתה יורק ואתה פוגע בעצמך? מכירים את זה, זה כזה, סמוגרס. או אחי בסה, יש את הקטע הזה שאנחנו הבנים בגיל בר מצווה? מה זה מכוערים? באמת מכוערים טיכו. האב גדל ככה, יש לנו חצ'קונים ככה. עכשיו, הכי מסכנים זה אלה שמתפתחים בגיל מוקדם. מכירים את אלה שבגיל 8 שהם טלטלים על הרגליים כבר, פתאום מסכנים האלה? ויש להם מלא חברים גמדים, אתה קולט 4 גמדים בהפסקה, יוסי, אתה בא לשחק, ורק אחד, יאללה, בואו, יאללה. עכשיו, בגיל הזה אתה כל כך מכוער, ואמא שלך מנציחה אותך בכיור הזה. היא דופקת לך את התמונת עם התפילין, ושולחת את זה לכל המדינה. עכשיו, אתה גדל, חברה שלך בת 20, מדבדבת באלבום. בוא נמי זה המכוער הזה, תגיד לי. ואתה כזה, תביא את זה, זה בן דוד שלי עומת, מה את רוצה? גם בנות, בנות, הבנות זה עם נפלא, באמת. איזה דברים יש להם? רק, הנה, אני רואה פה בנות. יש לכם את הנעלי בית האלה? כלבלבים! חטלטולים! אתה קולט בנות הולכות בתוך טנקים בבית ככה. ויש להם שמות, זה דפתא ונשנש. וסתם דוגמא, את, מתי עשית טירונות? האם חשבת שעה זה אחרי זה, מה? יש לך את התמונה הזאת על העץ? לכל הבנות יש את זה. נכון? והם אחרי זה עושות את האלבומים האלה ודופקות כתוביות. כבר חיילת, מה? לא, סתם נתקעתי בתוך גלגל בבת שמונה כמו מפגרת. סתם, סתם. לא, באמת, אבל אתם יודעים, אני רואה פה גם תלמידי בית ספר. נכון, הכי מכריז בבית ספר זה שיש את המורות הרעות האלה שנכנסות באות ועושות לך כזה בוקר טוב תלמידי, בקרוב יערך בוחן פתע, אז תוציאו דפים. עכשיו, אתם עושים בוחן פתע? יוצא לכם? תמיד כשיש בוחן פתע יש את הווח של הכיתה, זה שמוציא אפס כל מבחן, הוא יש לו צ'אנס אחרון. הוא בשקט מנסה להמריד את כל הכיתה, בשקט אתה קולט אותו כזה, אף אחד לא מוציא דף. אף אחד לא מוציא דף. אבל תמיד כשזה חנון בכיתה בקצה כזה שעושה כזה, אני לא רוצה להסתבך. וגם איזה משפטים מרגיזים שנחננים האלה, תן לי דף, מה אומר לך? אני לא יכול, עברתי את האמצע. אבל הכי יפה חיילים, באמת, לי היה רס"ר בצבא, היה לי רס"ר, אתה לוקח את הקאבה שלו, שם במחשב, לוחץ אנטר, המחשב עושה לך אסקייפ, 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 אסקייפ. הוא היה כזה, באמת, הוא היה כזה דפוק, יום אחד למדנו כל הכיתה לפסיכומטרי, נכנס הרס"ר, עושה לנו ככה, חבר'ה! יש עם אחד הפסיכוטמרי! בהצלחה תוציאו 100! או שהיציאה הכי תפוקה שהוא אמר לך, ילד, באמת, היציאה הכי תפוקה שהוא אמר לך, ילד, פעם הוא בא לך, ילד, אומר לה, בואי נא, אני רוצה, תנקי לי את המעלית, טוב, טוב, בכל קומה. תודה רבה.